זה איזשהו סוג של חידוד מודעות, של, מדברת על ציפיות, על מיתוסים, על סובייקטיביות, על תקשורת נכונה, כל מיני... כל מה שקשור למערכת יחסים בין האמא לבין הילדים. היא רואה שהיא ציפתה דברים שלא קרו, והיא עדיין מצפה, היא לא יודעת בדיוק איפה לשים את הרגל שלה. הילד יכול להיות שהוא עדיין בבית, יכול להיות שהוא עזב את הבית, או היא. יכול להיות נשוי, לא נשוי. פתאום היא רואה שאין עם מי לדבר, והיא מרגישה ממש במצוקה. במקור קראנו לסדנה הזאת סדנה לאימהות שהילדים שלהם, הילדים המבוגרים, לא עונים על הציפיות שלהם. לאט לאט מתברר שכתוצאה מכך הקשר עם הילד נפגע. הבעל לא מרגיש אותו דבר. הוא מרגיש שהכל בסדר והוא רחוק מאוד מהעניינים האלה. אז היא לבד, והיא גם לא יכולה לדבר עם החברות ככה בצורה מאוד מאוד פתוחה ובאמת אמיתית ואותנטית. נשים בגיל הזה, מן הראוי שכבר הרגישו טוב עם עצמם. כבר יש להם את כל הסיבות להיות מרוצות לאן שהם הגיעו. וזה שמשהו כזה קטן, שזה בעצם, זה לא הם, כן? מאחיר ומציק להם, חבל, פשוט חבל, אפשר להוריד את המכשול הזה או למזער את המכשול הזה. אפשר להגיד באנגלית, you are not alone, וזה, אני חושבת, המסר שאנחנו רצינו להעביר, ואני חושבת שזה בדיוק למצוא עם ההרגשה הזאת. כבר אמרו שנשים פחות חולות מגברים, או תוחלת החיים שלהם יותר ארוכה, כי יש להם חברות. ובין השאר, זה לא המוצר העיקרי של הסדנה שלנו, אבל איזשהו מוצר משנה, זה החברות שנוצרת על ידי החיות לצרה. איך אחת מהבנות אצלנו תיארה את זה, שהיא אמרה שהיא יכולה בלי המסכה? מישהי אמרה, התענוג בלבוא לכאן זה שאנחנו יכולים להוריד את הפרסונה. אנחנו יכולים להיות אנחנו על אמת, להגיד את מה שמציק.